אלי ציפורי, בוקר טוב. בוקר טוב. גד ליאור, בוקר טוב. בוקר טוב. והנה מגיעים אנשי המקצוע, מביאים את המספרים האמיתיים, כחלון זוהם, והחוב שמצטבר לתחילת שנה הבאה, כבר עכשיו זה ברור, בערך 10 מיליארד שקל. תשמעו, זה בור תקציבי שגם שר אוצר קוסם מתקשה לצאת ממנו אחרי כחלון, נכון ציפורי, או שאני טועה? תראה, אני חייב להיות קצת הוגן עם כחלון. גם אני, אני מאוד רוצה, תדייק אותי אם אני טועה. לאורך כל הקדנציה שלו, אני לא יודע אם זה למרות כחלון ותפקוד כחלון, הייתה תחיכה יפה, ההבטלה הייתה בשפל. לקראת סוף השנה הזו, שנה שעברה למעשה, נוצר איזשהו גירעון גבוה מהצפוי. מה שקרה הוא, וזה דבר פסול שהיו שותפים לזה פקידי האוצר, הם בישלו את הדוחות לקראת סוף השנה כדי לעמוד ביד הגירעון. בישלו את הדוחות? בישלו את הדוחות, פשוט כך, כמו שכל חברה עושה את זה בדוחות החשבונאים שלה, בגבולות הלגיטימיים, הקדימו הכנסות, איחרו הוצאות, ויצרו מצג שהמדינה, שהאוצר עמד ביד הגירעון. כשעושים בישול, בסוף אתה יודע, שרון, אין ארוחות חינם, והגירעון הזה יבצבץ בשנה הנוכחית. אבל אני חושב שהבעיה העיקרית בכל הנושא התקציב, זה מגמה שנמשכת עוד מלפני תקופתו של כחלון, זה השתוללות שכר. מגזר הציבורי, כן. כן. השמן והרזה, כולנו זוכרים. השתוללות שכר לא מידתית, עם מנגנונים אוטומטיים, שמביאה שכר של פקידי ציבור לרמות שהם... שערורייה, בוא נגיד את האמת. שערורייה, של 60, של 50, 60, 70, 80, ואפילו יותר מ-100 אלף שקל, שזה מתגלגל אחרי זה לפנסיות. לפנסיות, בדיוק. בפנסיות תקציביות. וזו הבעיה הכי גדולה. מישהו יכול לטפל בזה, אבל גד, בוא גם נשתף אותך רגע. אפשר לשנות את המציאות הזאת? אתה יודע, זה כל כך הרבה שנים, זה כל כך השתרש, זה כבר חלק מהכלכלה שלנו, זה מזיק לה מאוד. אתה רואה מישהו שיכול לבוא ולהגיד, אני עכשיו מקצץ? מתוקף מה? שר עוצר חזק ולא בשנת בחירות. יריב עם ההסתדרות, היו כאלה שעשו את זה, אני מזכיר את רוני ברון, שכל המשק הושפט כאשר הוא ניסה למסות את קרנות ההשתלמות, בסוף הוא ירד מזה. אפשר לעשות את זה, אני בהחלט מסכים עם ציפורי, יש פה השתוללות חסרת תקדים, אגב היא קורית בשנה האחרונה בעיקר, כמו שנאמר, בשלוש השנים הראשונות, כחלון נהג, אפשר להגיד, מאוד בתבונה ובצורה אחראית, והגירעונות היו קטנים יותר מהצפוי. מה שקרה בחודשים האחרונים, רק ניתן דוגמה עם השוטרים ומשהו 21 מיליארד שקל, נכון, הייתה פסיקה של בית דין, אבל לא לסכומים כאלה, כמעט, אני לא רוצה פה שיתבעו אותי, כמעט הייתי אומר שוחד בחירות, אני אומר לכאורה. אתה הולך ונעלם לנו, תנסה טיפה לשפר את המיקום שלך, אתה אומר זה כמעט שוחד בחירות. כמעט שוחד בחירות, כן, לתת סכומים של כל כך הרבה מיליארדים. תראה, אני מכיר איזה מישהו שנמצא בבית חולים והתרופה שהוא זקוק לה לא אושרה בסל התרופות. קודם כל לאשר בסל תרופות לפני שנותנים 21 מיליארד שקל לשוטרים. יש פה השתוללות חסרת רסן בחודשים האחרונים בהרבה תחומים. אני לא בטוח שהיה צריך להוריד את כל המכסים והמיסים. עובדה שרוב המוצרים לא הוזלו. הסוחרים דחפו את הכסף הזה לכיס ולא שילמו את ה6% ו-12% של מס קנייה בנמל או מכס, והלקוחות לא הרגישו. לא כל נטו זה. כן. טוב. אתה שוב פעם נעלם לנו, אתה מפרסם. שרון, יש כלים מאוד מגוונים ומאוד פשוטים לכל שר אוצר ולכל ממשלה כדי לעצור את ההשתוללות. א', לעצור את ההצמדה המגוחכת הזאת לשכר הממוצע במשק. כיוון שהשכר עלה יפה מאוד, כל המנגנוני הצמדה של פקידי הציבור, של עובדי הסקטור הציבורי, ואני רוצה להדגיש, זה הבכירים שבהם, זו הבעיה. כן. לא עשרות אלפי, מאות אלפי עובדי ציבור שמרוויחים ברור. 10,000 שקל. אוקיי. הדבר השני זה למסות פנסיה תקציבית, ביתר. טוב. פשוט ככה, מותר למדינה לשנות את זה. נושא סופר חשוב, שמשום מה תמיד מגיע לשולי החדשות אם בכלל נוגעים בו, אבל תשמעו, בסוף זה עולה לנו הרבה כסף, וזה גם יכול להשפיע לנו לשנים הבאות, וטוב לתת על זה את הדעת מעט לעת. אלי ציפורי, גד ליאור, תודה רבה לשניכם הבוקר. בבקשה. להתראות.